שאלה שהרבה פעמים שואלים, איך מוצאים את הזיווג הנכון, את הבן זוג או הבת זוג האמיתיים, ורבים הם השואלים ושנמצאים במציאות כזאת. למעשה, כמובן, לעשות את ההשתדלות הטבעית, אם זה דרך משרד שידוכים, דרך שטחן או שטחנית, כמובן שזה לדעת בארץ דרכך, צריך לעשות את ההשתדלות הזאת. העבודה הרוחנית בזה זה למעשה תפילה, אבל טוב לקחת תפילה של הודעה לקדוש ברוך הוא. כגון, שאדם יקבל על עצמו לגמור פעם בשבוע או פעמיים בשבוע, כל אחד לפי יכולתו, פרק שירה. פרק שירה זה תפילה מאוד מאוד גבוהה, זה נקרא שירת הבריאה, והיא מעוררת הרבה רחמים על האדם. לכן נשמת כל חי, מזמור לתודה, תיקון הכללי, קביעות של אמירת תהילים, שבסופו של דבר, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני מודה לך על כל מה שאתה עושה איתי, ואני מבקש להמציא לי את הזיווג האמיתי שלי, שאני אפגוש את הזיווג האמיתי שלי. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, זה התקשרות עם הצדיקים. הבן אומר שהצדיק הוא השטחן, הוא מפגיש את הנשמות. לכן טוב להגיד במשך היום, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים וכל הנוסח, ולהגיד קצת שמות של צדיקים. יש ספר שנקרא שמות הצדיקים, להגיד כל יום דף מספר שמות הצדיקים, וכל זה בעזרת השם כולם יזכו להקים בית נאמן בישראל. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.